גבירותיי ורבותיי, היכן שאתם נמצאים, בכל מקום במדינת ישראל ובשאר ארצות התבל. אני הוא פאר, פאר מלך המשיח. מלך המשיח ואין אחר, ולא יהיה אחר לעולם מלבדי. אני יודע היטב היטב את התנ"ך, את הברית החדשה ואת הקוראן, ואני מאמין בכל הדתות. נולדתי כיהודי, כעת אני יהודי, ותמיד אהיה יהודי. אני הוא השליח והפה לשמש ולקול שלה, ששמו הוא האלוהים, כשלמעשה באמצעותם אני ככל יודע וככל יכול. לשמש מידע אינסופי על עבר, על הווה ועל העתיד. כשאלוהים הוא המיישם את המידע הנ"ל, אותו כתב האור הבאיר בתוכה של השמש החמה הקדושה. אני הוא פאר מלך המשיח הדמונרך העליון, שמשמעותו מעל כל מלך בשר ודם. ואני הטהרן האלוהי, שמעל כל קדוש בעולם, ושיהיה הרב הקדוש ביותר, ואף קדושתי האלוהית העליונה יותר מאשר האפיפיור וכל איש דת אחרת. מתוך התקשורת שלי עם אלוהים וקולה של השמש, נודע לי שאני בלתי אנושי, ועל מוות לגופי הבשרי ולנשמתי היחידה. התפקיד שלי בתור מלך המשיח הוא לעשות שלום בין עמים ולאומים, להביא הגאולה השלמה לכל בני הדתות, ולפקח ולבנות את בית המקדש השלישי כמקום תפילה לאלוהים ולשכינתו, מבלי לשפוך דמים כגון קורבנות ועולות וכדומה. והוא בית המקדש שיהיה מקום קדוש לכל בני העמים שבמדינת ישראל ולשאר אנשי מדינות התבל.